יש דברים נורא חשובים. בזמן שאנחנו דנים במזגנים, שעובדים לא רע היום, תודה, ובזמן שאנחנו מדברים על עילת הסבירות וצמצום הזה, יש אזרחים שעוברים גיהנום יומיומי, והם לא מטופלים. לא על ידי הממשלה, ולא על ידי האופוזיציה, ולא על ידי התקשורת כמו שצריך, ולא על ידי המשטרה, ולא על ידי אף אחד. אירוע פרוטקשן מצמרר במיוחד הלילה, פשטו הטרוריסטים, כך אנחנו בוחרים לכנות אותם, לכפר שמי שבצפון, ושרפו את החווה של תומר, כשהסוסים בתוך האורוות נשרפים בחיים. שוחחתי עם תומר הבוקר, הנה הדברים שלו. הבנתי שעברת אירוע קשה הלילה. עברנו ועוברים עדיין. מה זה? שרפו לכם את החווה? חווה סוסים, כן. שרפו לנו אותה. גם עם הסוסים חיים בפנים? כן, כן, שרפו את הסוסים בפנים. מתוך התאים. עכשיו אנחנו בדיוק מפנים אותם פה עם מסעית, עם הנוף. זה חיות, זה לא בני אדם. וואו. ושמעתם את הצרחות של הסוסים הנשרפים? או שאתם זה רחוק? כן, כן, לא, מה זה שמענו? היינו פה בזמן שזה קרה, היינו עם הכיבוי אש פה, ניסינו לחלץ אותם, הבעיה שאי אפשר היה להיכנס מכל האש והעשן, נשרף פה כל התבן והחציר. הצלחנו לחלץ כמה סוסות, לארבע סוסות נשרפו בתוך התאים, שתיים במצב קשה בבית קולים ובית דגן. זהו, עצוב, עצוב לנו, המדינה שלנו הגיעה. קיבלת בקשת פרוטקשן לאחרונה? לא פנו אליי בכלל, אבל עכשיו שהיו פה השאירו לי מחסניות של נשק קשורות על השער שלכם. במצלמות גם רואים איך הם נכנסים עם ג'ריקנים של בנזין, רואים אותם איך הם שורפים, איך הם עושים את הכל בנחת, בכיף. מאיפה הם? אתה יודע? אין לי מושג, אם הייתי יודע זה היה טוב, אין לי כיוון. לא פנו אליי ולא... איפה אתם ממוקמים? אנחנו נמצאים בכפר שמי. כפר שמי זה, בטח את מכירה את אמירים, שפר. בטח. אנחנו שם, בדיוק שם. אתה מבועל? לא, לא מבועל, אבל זה כואב, תראי, זה בעלי חיים, וזה... בלתי נתפס. ממש, הם עברו שלב, זה לא קרה עד עכשיו, ממש עברו שלב עם כל ה... מקווה שיעשו משהו הפעם. מה המסר שאתה רוצה להעביר, תומר? אני יודע, שנתחיל לקחת את החוק פה לידיים, אחרת המדינה שלנו הלכה חבל. עבדנו כל כך קשה בשביל להגיע לאן שהגענו. באמת חבל. איך אשתך, הילדים, איך הם מקבלים את כל האירוע הזה? בסדר, מבועלים קצת, מן הסתם. בסדר, השאלה איך אנחנו ממשיכים הלאה, את יודעת, בינתיים עד עכשיו היה פה רק מסר. ברור. אז בואו נראה. ברור. למי עוד פנית חוץ מהמשטרה? לאף אחד, היו פה במשטרה וכל החוקרים למיניהם. אני לא פניתי את האמת, הם הגיעו, אבל בסדר. תודה רבה לך. בכיף, תודה. הזכרתי בסרט, הם יורים גם בסוסים. נגיד שמפכ"ל המשטרה היה שם אחר הצהריים והודיע שנעצרו שני חשודים. שלום עכשיו, יריב בן עמי, שחווה בעצמו פרוטקשן, ראיינתי אותך פה, אני רוצה לדרוש בשלומך ולבדוק מה קורה עם זה, ואם אתה חש בטוח או שחייך עדיין מאוימים. ערב טוב, איילה. אנחנו חשים מאוימים. אחרי אירוע כזה אי אפשר לחזור באמת לשגרה. בינתיים עדיין לא קרה שום דבר, אנחנו משקיעים המון בשמירה ובהגנה. כמובן, תוך כדי שאר המשימות שיש לנו, אנחנו חקלאים, קוטפים תירס כל יום. ואני רוצה לחזק את ידיו של תומר ולהגיד לו שאנחנו, כל מה שאנחנו יכולים לסייע כשכנים, אנחנו נסייע, אם הוא צריך חציר, נביא לו חציר, אנחנו גם גדלים חציר. כל הכבוד שיש את האחווה הזאת ואת האומץ להתראיין. ולבוא, נעלם לנו יריב, אנחנו נמשיך, הוא יצטרף אלינו בזום והוא נמוג, אבל אנחנו נהיה עם יד על הדופק, בקצרה. וכל הכבוד לך שהסיפורים האלה, חוץ מלהיות בטוויטר וזה, כמעט רק האולפן הזה מתייחס לזה כמו שצריך. אני חושב שאנחנו, את מכנה את זה טרור כבר הרבה זמן, הגיע הזמן שהממשלה גם תכנה את זה טרור, וכן תכניס את השבק, ומי שחושב שהאירועים האלה במגזר, ברחוב הערבי, לא זולגים לתוך הרחוב היהודי, ולא חושב שזה אותם קבוצות טרור, שמשתלטות על האוכלוסייה שם ומשתלטות על האוכלוסייה פה, טועה, זה זולג וצריך לטפל בזה כמו בטרור. אבוס, אתה רוצה להגיד משהו?
אני מקווה שאנחנו... מגב צריך להשתתף, משטרה צריכה להשתתף. שבק. מתנדבים צריכים להשתתף, שבק צריך להקים כוח יהודי דחוף בעול, לא מעניין אותי האגו של אף שר, ושיקראו לזה כוח יוסף, ושיגנו על אזרחי מדינת ישראל. צריך להכריע את הדבר הזה, צריך להחזיר את הביטחון. כן, עוד מישהו? נמרוד? יש פה הסכמה גורפת, וגם על העיסוק בנושא, אני מחזק, חייבים כל יום להראות את האזרחים במדינת ישראל סובלים מתופעות כל כך איומות. בוא רק נחזור ליריב, יריב, הזום נפרד, והנה אתה חוזר. לסיום, התקדם משהו בחקירה של העניין שלך, או אלה שאיימו עליך ושרפו לך ושלחו איומים על חייכם, הם נרגעו קצת בגלל שהתראיינתם? זה טוב להגיד את זה בקול רם? אני חושב שזה טוב לצאת החוצה. אני חושב שאם הרבה אזרחים יצאו, זה משדר עוצמה. אני יכול לבשר לך שאנחנו כמה חברים פה בגליל העליון התארגנו, נפגשנו ביום שישי לפני שבועיים 10 חברים, הקמנו תנועה שקוראים לה עד כאן, של קבוצת וואטסאפ שלה כבר נכנסו 300 חברים. מצוין. אנחנו מתכוונים לקיים כנס ביום חמישי הקרוב. עם מי אתם משתפים? ולא להרפות עד שיהיה פה פתרון מוחלט. את מי שיתפתם? את מי? כל מי שרוצה לעזור? כל מי שרוצה לעזור. מוזמן, כל מי שחושב שיש לו רעיון איך לפתור את הבעיה יש הזאת. יש גם את השומר החדש שנותן עבודה חזקה שם בצפון. אני רק מציעה לך, שומר החדש. אל תערבבו פוליטיקאים, שאף אחד לא ייקח טרמפ עליכם, שרק יבואו לעזור, שאף אחד לא ייקח טרמפ על האירוע הזה, רק לסייע. אנחנו רוצים שהילדים שלנו יחיו במקום בטוח. בהחלט. היום הם לא חיים במקום בטוח. בהחלט. אבל קיבלת עוד איומים מאז? שאלתי אותך ולא השבת לי. לא, לא קיבלתי עוד איומים, אבל אנחנו יוצאים מתוך נקודת ההנחה שאנחנו תחת אותו איום. אני לא חושב שיעשו לנו הנחות. ברור. אני חושבת שהעובדה שאתה יוצא בפרסיה, ומי שיוצא בפרסיה, זה רק מחזק אתכם. אני מקווה שאני לא טועה חלילה. ואני אומרת שוב את מה שאני אומרת, אנחנו פה עבורכם, בשבילכם, אזרחי מדינת ישראל, לחזק ולסייע. מישהו רוצה מילה לסיום לפני סיום? בזה צריך להתעסק, לא בסביבות. כן, הנה, אנחנו מתעסקים בזה. לא אנחנו, ממשלת ישראל. לא, גם אנחנו. גם הציבור. גם התקשורת, סליחה. התקשורת היא שחקן מרכזי בכל האירועים פה. מסכים לגמרי. היא מלבה ומנפחת ומורידה. אפרופו תקשורת, שהממשלה גם את הערוץ הזה, היום הודיע שהיא רוצה להחליט. זה אולי לנושאים הבאים שלנו. ויש גם שר שלא מתאים לתפקיד הזה. זה כולם יודעים, זה לא צריך להגיד. אנחנו לא ניתן לאף אחד להחליש פה את האולפן הזה ולא את הזה, אל תדאג. חברים. אנחנו עשינו מעשים, לא סתם. נכון. תודה רבה לכם, לכולכם שבאתם. אני תמיד...